השאלות הכי עמוקות, קוראים לזה בגמרא מעשה בראשית. הדברים הכי עמוקים שיש ביהדות זה מעשה בראשית ומעשה מרכבה. בזה נחלקו הראשונים מה זה. דעת הרמב״ם, לדעת מדע זה מעשה בראשית. לדעת פיזיקה, מתמטיקה, לדעת את חוקי הטבע, לדעת בוטניקה, על חוקי הצמחים, זה נקרא מעשה בראשית. והתקיפו אותו חזק מאוד. גם הגאון מווילנה. התקיף אותו חזק מאוד, אומר חס ושלום לחשוב על זה מעשה בראשית. לכאורה, הם צודקים, כתוב שעשו ללמד מעשה בראשית בהרבה אנשים, לא מעשה בראשית בשני. מה אכפת אם זה מתמטיקה, פיזיקה, מה הבעיה אם ישבו בכיתה 10 אנשים? איזה בעיה יש? צריך שיהיה מעט אנשים דווקא, שניים דווקא, למה? זה הגר"א מווילנה מתקיף גם את הרמה, שגם הרמה, רבי משה איסרליש, רב האשכנזים הגדול, גם הוא הבין שזה נקרא מעשה בראשית. ואומר, מעשה מרכבה זה ללמוד את הפילוסופיה, את הרעיונות בבורא. על כל פנים זה שיטת הרמב״ם, מדע, חוקי הטבע, זה מעשה בראשית. ואילו מדע, פילוסופיה עמוקה, זה נקרא מעשה מרכבה. על זה מתקיפים חזק מאוד, ובפרט הגר"א, בהלכות תלמוד תורה. אומר שלא הוא, זאת אומרת, לא הרמה שהוא הולך בשיטת הרמב״ם, ולא הרמב״ם ידעו מה זה מעשה בראשית, כך הוא כותב. אלא מעשה בראשית זה דברים עמוקים של הקבלה, של הזוהר, כל אלה נקראים מעשה בראשית ומעשה מרכבה. עכשיו, זה הספר הבראשית עמוק מאוד, והתורה כאן מלמדת אותנו יסודות. מה היא מלמדת אותנו את היסוד? דבר אחד, למדנו מהתורה, מה למדנו? שאלוקים ברא את העולם. אז אומר הרמב"ן, שיכול היה לומר את זה כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל השבע, והיה נח ביום השביעי, זה היה מספיק לנו. ולמה לימד את התורה? אלא, אומר רש"י, כדי ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא שולט בעולם וחילק את העולם. עכשיו יש שתי שיטות בהבנת השגחת הבורא. שיטת הרמב״ם שאין השגחה על בעלי חיים. יש באופן כללי הפרות מה יהיו, התרנגולים מה יהיו, העכברים מה יהיו. אבל אין פירוט על כל גב ועל כל פרה ופרה ועל כל צמח וצמח מהו טבעו. זה שיטת הרמב״ם. כנגד זה שיטת המקובלים שעל כל אין לך כל עשב ועשב מלמעלה שמלאך אומר לו גדל, הכל הוא במושגח אפילו. תוספות, יש תוספות שם. נכון, התוספות אומרים שמה שרבי שמעון בר יוחאי כשיצא מהמערה, אז היה עומד בצד ושומע שמישהו צד ציפורים. היה שומע נתפס, מי שומע לא נתפס. אמר אפילו ציפור לא יכול להיות בלי השגחה. אבל זה דעת הרמב״ם, ידוע, שיטת הרמב״ם שאין השגחה פרטית על בעלי החיים. אבל המקובלים, וכן גם שיטת הגמרא הירושלמי הזה, משמע שהשגחה על כל ציפור וציפור, על כל דבר בעולם הוא מושגח. אומרים שפעם הבעל שם טוב אמר לתלמידיו, אתם רוצים לראות כמה השגחה היא פרטית? אמרו לו כן. אמר בואו נראה עליה, זה איך שנסתכלו על העץ שנופל עליה, נפל עליה. והרוח סחב אותו, אמר בוא נלך אחרי הרוח הזה. הלכו אחרי הרוח וראו שהעלה הזה מכסה תולעת מהשמש. אומרים, אתם רואים, אפילו העלה והתולעת מושגחים. הרוח הפילה את העלה, העלה המשיך להתגלגל, ושם היה תולעת קטנה שהייתה צריכה לחיות ולא למות. והנה כיסה אותה, שמעתם את הסיפור הזה בבעל שם טוב? כן או לא? תשמע את הסיפור הזה. כן, אמר להם, בואו ותראו כמה יש השגחה פרטית, אפילו על תולעת ועל עלה. טוב, זה שיטת כמובן הבעל שם טוב הקדוש, ועוד הרבה עם טוב, גם ירושלמי כמה שפעת, זה לא דעת הרמב״ם. אבל מה עיקר התורה באה ללמד אותנו? התורה באה ללמד אותנו שיש השגחה פרטית. הרבה אנשים, למשל היה אחד פילוסוף גדול, רשע מרושע יהודי, שפינוזה. הוא אומר לו, חס ושלום, הטבע זה אלוהים. טבע בגימטריה אלוקים, חס ושלום, אלוקים כמה זה, א', ל', ה', י', מ', זה טבע, הטבע. אז חס ושלום, שאין כל דבר מושגח. הכל השם ברא איזה קמפיוטר כזה גדול, וזה האלוקים, חס ושלום.
הקמפיוטר הזה הוא עובד בצורה מדויקת, והוא מעביר מה שאנשים עושים זה, אבל אין השגחה פרטית. זאת אומרת, אין משהו שמתערה בחיים שלנו. זה שיטת ספינוזה חס ושלום. הוא היה פילוסוף גדול בין הגויים, לא בין היהודים, הוא היה אפיקורוס. אנחנו, התורה למדת אותנו בעיקר בפרשה הזאת שיש השגחה, כשאנשים חוטאים, בא להם רע, כשאנשים עושים טוב, בא להם טוב, שהקב"ה משגיח אפילו על הקורבן שהביא הבל וקין. כל התורה באה ללמד אותנו בעיקר את המושג הזה, שהכל מושגח מאיתו יתברך. ואדם שעושה רע, קבל רע. אדם שעושה טוב, קבל טוב. וזה היסוד, אחד מיסודות שהרמב״ם כותב אותם ביד עיקרים. תגידו את זה אחרי, נותן לרשע, נותן לצדיק, איך זה אותו? עושה לצדיק, לשון שמה. נותן לרשע רק רשעתו, וכמובן הצדיק מקבל את הטוב והרשע מקבל את הרע. יש השגחה פרטית. עוד שהתורה מלמדת אותנו, שהאדם ביכולתו לשנות, והאדם המפתח בידו. כולם אומרים דבר יפה. באדם לא כתוב טוב, תקרא את הפסוק, מה כתוב? טוב, טוב, יום שני לא כתוב, למה זה מחלוקת? מחלוקת זה לא טוב. אני חושב שהשם יפריד את השמיים מהארץ, לא. אבל בשלישי חזר את הטוב, החזיר לו. דבר אחד לא יחזיר את הטוב, זה באדם. לא כתוב טוב באדם, תקרא את הפסוק. זה בחירה חופשית. והיה השם לשם יהיה טוב, השיב את החיות. כל אשר עשה והנה טובה. בסוף, כל אשר עשה טוב, אבל לא כתוב באדם מילה טוב. כולם עמדו בשאלה הזאת. והתשובה היא שהטוב של האדם זה תלוי בידיים שלו. אין גזרה לטוב או לרע. זה השם לא גזר עליך. תעשה מצוות, אתה טוב. תעשה עבירות, אתה רע. הטוב והרע זה לא מיתוי גזר. ככה הגמרא אומרת שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זה הקדוש ברוך הוא לא גוזר. השם לא גוזר עלינו אם יהיה כך או יהיה כך. תלוי בידך. כולם שואלים שאלה גדולה. הקדוש ברוך הוא יודע מה שעתיד להיות. כן, נכון? אז איך אדם יכול לשנות את המצב שלו? אם השם ראה שהוא נולד שהוא יהיה רע, הוא יעשה עבירות, הוא ימות רע, הוא יודע או לא יודע? השם יודע או לא יודע? יודע. אז אני כשנולדתי בן יום, הקדוש ברוך הוא ידעי, ואני אהיה רע או טוב, נכון? כן, איך אני יכול לשנות את זה? שתי ידיעות. דעה של הקדוש ברוך הוא. בוא אני אסביר לך, אנחנו, הבעיה שלנו שמודדים את הקדוש ברוך הוא בשכל שלנו. אבל הקדוש ברוך הוא נעלם מהשכל שלנו. אתן לכם דוגמה. אתה יכול להבין דבר אחד, שבעוד מיליון שנה, ולפני טריליון שנה, ובעוד טריליון שנה זה אותו זמן, אתה יכול לתפוס את זה? אצל הקדוש ברוך הוא זה כך. אין זמן. הרמב״ם כותב במורה נבוכים, זמן זה נברא. תחזרו עוד פעם. זמן זה נברא. אומרים שפעם איינשטיין טען את זה, שאם אתה תלך במהירות של האור, לא יהיה לך זמן. נגיד אדם ימציא מכונה שנוסעת כמו שהאור הולך. אז הוא אומר, הזמן יישאר לך אותו דבר. אתה תישאר באותו הזמן. אם אתה תמצא יותר מהירות מהאור, תחזור לאחורה, הוא אומר. כי זה לא יהיה אף פעם, אין יותר מהירות מהאור. עכשיו ניסו את זה, עשו בשוויץ לפני כמה שנים, בסוויצרלנד. בזבזו 100 מיליארד דולר, 10 מיליארד דולר, כדי לברר את מהלך של העולם וכל זה, ואמרו, לא מצאו שיש דבר שיותר מהירות מהאור. אין דבר כמו יותר מהר מהאור. אז אם אתה הולך באור, אתה משיג את הזמן, נעצר. הבנת? אצל הקדוש ברוך הוא, זה המושג הזה. לכן כל השאלות הן נופלות. אתה מבין מה השאלה? אתה שואל שאלה בזמן. אני שנולדתי כך, כשאני מת כך, השם ידע מה יהיה איתי בעוד 50 שנה, לא ידע 100 שנה, מה זה שייך בו? הם בכלל את השאלות בו, מה? כל הסיפור של בני האלוהים ובנות האדם. כן, זה באמת שאלה גדולה. הזוהר אומר שהיו שם חי ושם חזאי, גם זה מביא את זה גם כן ביונתן בן עוזיאל, אומר ששני מלאכים נפלו מהשמיים. אחד כאילו שעוזה עוזה, לכן אומרים מביאים קורבן עזאזל. השם מביא את זה גם כן. אם אינני נתראה במסכת יומא דף סמך זין, הוא מביא את זה. לכפר על עוזה ועוזיאל שבאו להחטיא את האנשים. זאת אומרת ששניים נפלו מעולמות אחרים.
זאת אומרת, לפי זה יוצא שיש באמת עוד, כנראה עוד יצורים אנשים. הרבה אומר שמלאך זה רוחני, זה לא אדם. אתה אומר שנפלו אנשים שיחטו את האדם, הרמב״ם טוען שכל מקום שכתוב מלאך זה רוחני. לכן זה הרי גם בעיות גדולות. הוא אומר שמה שכתוב מנוח שראה מלאך, הוא אומר זה לא היה אדם. נגיד מה שאתה קורא, זה לא אדם. אבל המלאכים יכולים לרדת פה במלבוש של בן אדם, לא? דעת הרמב״ם לא, שמלאך זה תמיד רוחני, זה שיטת הרמב״ם. היה לו הרבה בעיות עם זה גם כן. לכן הוא טען שכל מה שהיה מנוח, כל מה שכתוב בדברים האלה, זה היה בנבואה. זה לא שבאמת הם ראו, והוא הדליק אש, והוא עשה את כל הדברים האלה. כל זה היה רק בחלום, כמו נבואה כזאת שהיה לו למנוח ולאשתו, כן? זה שיטת הרמב״ם. לא ניכנס לוויכוח בזה. על כל פעמים, לפי שיטת הרמב״ם, מה זה מלאך? אין מלאך, זה רוחני. אז אם באמת נפלו מהשמיים אנשים, הנפילים, אם היו איזה אנשים כנראה מעולמות אחרים. אם נאמר שהיו עולמות, אז זה מה שאומרים שיש חייזרים, זה נכון. יש הרבה, פעם בארצות הברית, כאן בארצות הברית, היו מתנגדים לדבר על הנושא הזה. היום שזה נכניס האנשים בעלה. ולא רצו להכניס את האנשים לפחד ולבעלה. אבל בזמן האחרון, בבית הלבן, מה שקוראים לזה, הם אמרו שהתחילו לחקור בזה, יש הרבה עדויות שראו דברים. פעם אומרים, ראו איזה משהו מאוד מוזר, ושלחו מטוסים. אומרים שהמטוסים רק התקרבו אליהם, הם עפו במהירות כזאת עצומה, שאין לנו את הכלים לנסוע במהירות כזאת. עשו במהירות מאוד מאוד גדולה, אולי אפילו במהירות האור, אני יודע מה. עשו במהירות גדולה, ויש עדויות לזה. יש עדויות של ממקסיקו שראו את זה, יש עדויות שגם פה באמריקה ראו את זה. יש לנו, אתה מכיר את יוסי קורן, לא? כן. הוא אומר שאני ואשתי היינו עומדים וראינו את זה, וכולם עמדו והסתכלו. הוא אומר, למחרת לא כתבו על זה שום דבר בחדשות. היינו הרבה אנשים שראינו את זה, אני ואשתי ועוד אנשים, היו גם שוטרים. אמרתי לו, למה לא כתבו על זה? הוא אומר שיש הוראה לא לדבר מזה, שאנשים יכנסו לפחד. יש אנשים, יבואו מחר יאכלו אותנו. פעם עשו על זה מובי, שבאו אנשים מעולמות אחרים ורקחו את האנשים פה ושחטו ואכלו אותם. טוב, נמשיך הלאה. עיקר התורה, עוד דבר אחד התורה באה ללמדת אותנו, זה מה שאומר השיעי, שארץ ישראל לא גזלנו ולא גנבנו מאף אחד, היא שלנו. לא לקחנו אותה מהאמורי, לא לקחנו אותה מהחיתי, זה הארץ היא שלנו. הם התיישבו בה, גזלו את זה כאילו מאיתנו, האמורי והחיתי והאמורי והכנעני. אבל הארץ השם נתן אותה לנו, ולכן, זו טענה גדולה. איך אנחנו עכשיו לקחנו את המקום מהערבים? תדעו לכם, תל אביב, כל המקומות היום של הערבים, הכל היה. כל מה שאתם רואים, רמלה, יזור, אני זוכר את זה ליד תל אביב, המקומות האלה, כולם היו ביד ערבים. אני זוכר טוב שהייתי הולך למקול של, של תל אביב, אולי זה 6-7 קילומטר מתל אביב, קראו לזה יזור, אזור. זה היו שם גרים ערבים, והיהודים גירשו אותם וישבו. מה שהיום, איפה שגר הרב עובדיה יוסף, איך קוראים לזה? סנהדריה. זה דיר יאסין. פעם אחד היהודים, מנחם בגין, ראה שהערבים כל פעם באים שוחטים יהודים, ואמר, נעשה להם את זה פעם אחת. באו יום אחד ושחטו את כל הכפר וברחו, כל הערבים ברחו. היום מה שיש לנו בארץ יהודים זה בזכות כל מנחם בגין. אם לא היה דיר יאסין, היה לך היום לפחות 10 מיליון ערבים בארץ. בגלל שהוא עשה דיר יאסין, זה היה שם. זה ארנוף? כן, כן, ארנוף. ארנוף שם היה כפר ערבי, קראו זה דיר תחתיקה, זה דיר יאסין. מה היה הסיפור בדיר יאסין? הם באו שם ושחטו את כולם, כל העיר, וכולם ברחו, כל הערבים בכל ארץ ישראל, נכנס להם פחד, אימת על הפחד, אמרו, הנה היהודים כובשים, עכשיו יבואו, ישחטו את כולנו ויצאו. בזכות מעשה דיר יאסין, זה לא יפה כל כך לומר את זה, שחטו גם ילדים, שחטו גם את כולם. כן, כן, זה לא יפה כל כך, לא מעשה הכי יפה. אבל תדעו לכם, בלי זה היה לנו היום, אם לא היה דיר יאסין, היום היה לנו 10 מיליון ערבים, כולל ערבים שהם
נקראים פליטים, כל אלה היו בארץ ישראל, אלה מעבדים. אז התורה באה ללמד אותנו שהארץ היא שלנו, ככה מתחיל ראשי. מה התורה באה ללמד? להתחיל מהחודש הזה לכם, מה? זה תגיד מצוות. ואיך יודע שהשם מרקי ששת ימים, עשה השם את השמיים ואת יעקב, בקיצור להגיד. למה התורה כתבה את כל הפרטים האלה? להגיד שהשם ברא את העולם ונתנה אותו לעם ישראל. ותדעו לכם, מי שלא מאמין בתורה, אין לו זכות לארץ ישראל. למה זה? למה נקראת ארץ ישראל? 2000 שנה ישבו כבר ערבים פה. אנחנו לקחנו את זה מהם, נכון? לא לקחנו מהם. החזרנו, שחררנו את האדמות שלנו. תמיד אל תאמרו כבשנו, אלא תאמרו שחררנו. זה התורה מלמדת אותנו. שהארץ, קיבלת את הארץ והיא שלכם, יהיה רצון שבקרוב גם יהיה שלום בארץ. אני שומע עכשיו כל יום בוקר הרבה הרוגים, יש אדם אחד עם 10 ילדים הסכם, צער.